עשר דקות על ניהול עם בי-קואוץ', הפודקאסט האימוני של החטיבה הפרטית. בכל פרק נארח מנהל שהוא השראה למובילות ומצוינות. יחד ננצח דילמות ניהוליות בעולם העבודה החדש. לי קוראים חגית לוי, ואני מאמנת מנהלים לשיפור ביצועים באגף המחירות. כבר מתחילים. שינוי זה הדבר הקבוע היחידי בחיים. כולנו נמצאים בשלב כזה או אחר בחיים שלנו בפני שינויים, בטח במציאות הקיימת שלנו. היום נמצא איתי אורח מיוחד, ודרך הסיפור שלו וניסיון חייו נדבר על התמודדות עם שינויים. אז קבלו את לירון עג'מי. לירון נשוי לרעות, אבא לשר ואליאן, מתגורר בטירת הכרמל. התחיל את דרכו בבזק לפני כ-20 שנים כנציג במוקדי השירות והסו. ביצע מספר תפקידי ניהול, הקים את צוות הלידים במוקד הסו, ניהל את מטה אגף סו ושירותי דיגיטל, ומשם עבר לאגף שירות וחוויית לקוח כמנהל מטה. אהלן לירון, כיף שבאת, מה שלומך? בוקר טוב, כיף להיות כאן. תודה שהזמנתם אותי. איזה כיף. שנה טובה צום קל, סיימנו? רגע, רק התחלנו, מה קורה? אז לירון, אם מסתכלים על הדרך שעברת בחטיבה הפרטית, מה היה השינוי הכי משמעותי שעשית? וואו, ועברנו. טוב, אז האמת היא שהייתי חלק מהמון שינויים שקרו בחטיבה בשנים האחרונות. החלפתי אגפים, עם האגפים הוחלפו מנהלים, צוותים, התמחויות, מיקום פיזי, המעבר לחולון. המון שינויים, חלקם מורכבים יותר, חלקם מורכבים פחות. שינויים מטבע הדברים לא דבר פשוט, זה מחייב אותנו לזוז מאזור הנוחות שלנו. לעתים זה מייצר חוסר ודאות, תסכול, חשש, התנגדויות שונות. איך אני מוצא את עצמי בכל הדבר הזה, איך אני ממציא את עצמי מחדש. חושב שלמנהלים יש חלק משמעותי בתהליכים של שינוי. אבל אם אני חוזר רגע לשאלתך ומסתכל רגע על השינוי הכי משמעותי שאני עברתי, גם בפן המקצועי וגם בפן האישי, אז זה בעצם המעבר המאוד חד מניהול צוותים ופעילויות במוקד לניהול במטה. תפקיד סופר מעניין, סופר מגוון, עם השפעה ארגונית רחבה. לצד הפלטפורמה שמאפשרת לך לצמוח ולהתפתח כמנהל, התפקיד מאפשר לך להתעסק באספקטים אסטרטגיים, להשפיע על תהליכים, להשפיע על החלטות, ובעיקר להשפיע על אנשים ועל האקלים הארגוני שעוטף אותם. אנחנו כל הזמן מדברים על ה-DNA האנושי המיוחד שיש לנו, הדם הכחול, אז זה בדיוק זה. ואם אני נכנס לתפקיד, בזמנו לניהול מטה אגף סוף שירותי דיגיטל, מהר מאוד מבין שיש לי הזדמנות אמיתית לייצר שינוי, להטביע חותם, ובאותה נשימה אני מבין גם את גודל האתגר. מבין שאני משחק במגרש עם בעלי תפקידים שונים, בעלי תפקידים שיש להם אינטרסים שונים, אני צריך למצוא את המקום שלי, את הדרך שלי, לקדם את הפעילויות ואינטרסים, מגרש פוליטי לכל דבר. לגמרי. אבל מה עוד התחדד לי? לא שלא ידעתי, אבל זה פשוט חידד ודייק לי את זה, שבסוף שום שינוי לא יכול להתקיים אם אתה לא נוגע באנשים, אתה לא שומר על קשר אישי, חשוב וחייב לנהל מלמטה למעלה ולא הפוך. זאת התפיסה שלי. מסכימה בהחלט, אבל אם אני שנייה מחזירה אותך באמת לרגע שבו ככה ידעת שאתה עובר מהמוקד למטה, מה הרגש הראשון שעלה לך? אני לא כל כך זוכר, זה היה לפני 4 שנים, אני חושב שהתעלפתי ואז יראו אותי אחרי כמה דקות, נראה לי היה לי איזה בלקאוט כזה, אבל ברצינות. אני חושב שבסוף כמו כולם, התרגשות, כמובן, ולצד זאת חשש, לזוז מאזור הנוחות הטבעי שלי, מתפקידים שהכרתי היטב, ממעטפת של האנשים שליוותה אותי 15 שנים. אז בסוף, להיכנס לתחום שלא הכרתי, לעבוד מול דרגים בכירים, מגוון רחב של בעלי תפקידים, גם בחטיבה, גם מחוצה לה, אבל הכי משמעותי זאת ההבנה של גודל האחריות שמונחת על הכתפיים שלי. אז נשמתי עמוק, הבנתי רגע את האירוע, התרווחתי בכיסא, ואז תופים בעריכה. קרה משהו קטן, אפרופו שינויים. התפרצה הקורונה בדיוק בכניסה שלי לתפקיד במרץ 2020. וואו, איזה ומאז לא ראיתי את הכיסא. רק אומר. איזה וולקאם. בדרך כלל בכל שינוי הרגשות הראשונים שעולים הם רגשות שליליים, כמו פחד, בלבול, חוסר ודאות ומתח. אני באמת יכולה להזדהות ולספר שגם צוות המאמנות עבר שינוי ארגוני לאחרונה. ואני היום מאמנת באגף המחירות. רגע, בהצלחה רבה בתפקיד החדש. תודה רבה. ובאמת הרגש הראשון שחוויתי הוא מתח. איך זה יהיה? ואיך מתמודדים עם יציאה מאזור מוכר ובטוח למשהו חדש ושונה. אבל צריך לתת לזה מקום, כי מזה בעצם אנחנו נבנים ומתחזקים. ובאמת השינויים יכולים להתרחש מבחירה, בתהליך של התפתחות וגיוון, או כשהם נכפים אליך. ספר מניסיונך, מה הפעולות שנכון לעשות כדי להתמודד? איך נערכים לכך בצורה מיטבית? מה זאת אומרת? עם הרבה חוש הומור, וכמו שאת מכירה אותי, קודם כל חייב. כיאה לך. חייב ליהנות מהדרך, זה בסוף חלק מהדבר הכי משמעותי. מסכימה בהחלט. אבל בסוף אני חושב שהדבר הראשון שצריך לעשות הוא לחבק את השינוי. ולהבין שכל שינוי פותח בפנינו עולם שלם של הזדמנויות, גם אם בהתחלה זה לא תמיד נראה ככה,
וגם בקורונה חווינו את זה, וגם במלחמה חווינו את זה, אנחנו כל הזמן חווים את זה, ויש אנשים שהם חלק מהשינוי. ולכל אחד ואחת מהם יש תפיסה אחרת, יש יכולות שונות, אמונות שונות, דרך אחרת להתמודד עם שינויים. אז בפן הבין אישי, החלק החשוב ביותר בעיניי הוא תקשורת בין אישית אפקטיבית, פתוחה, מקדמת, לצד היכולות שלי כמנהל, לייצר תחושת ביטחון ושקיפות אל מול השותפים שלי למסע, הקולגות והעובדים שאני מנהל. אז חשוב להיות רגיש גם לתחושות, גם לתגובות, ואני חושב שכאן באות לידי ביטוי ובצורה הכי משמעותית, תכונות של מנהיגות ודוגמה אישית, סופר סופר חשוב. צריכה גם להיות הבנה ברורה של השינוי, מה הרציונל שעומד מאחוריו. אגב, גם איזה ערך הוא הולך לייצר. אתה חייב להאמין בשינוי כדי שאנשים ילכו אחריך. שינוי, לא שינוי כתפיסה, הדלת שלי תמיד פתוחה, לשמוע, לחזק, לכוון, לתת כלים, סתם להיות שם גם אם צריך. וואי, יפה, אהבתי דלת פתוחה. באיזה שעות מגיעים אליך? תראי, בדרך כלל זה שעות גבוהות, אני ממש משתדל להקפיד על לוז, אז בין 7 בבוקר ל7:05 כזה. וואו. חלון כזה, סבבה. נתת להם 5 דקות. תראי, בסוף יש לוז. שרה מגיעה ב7:05 ומתחילה. היא מסיימת, מגיע דוביד מתחיל עם הדברים שלו, דוביד יוצא, נכנס אחריו חן. בין לבין גם נורית, 7:05 עד 7:10, אני חושב שזה 5 דקות של איכות. יפה. אבל אני צוחק בסוף, אני תמיד שם. אז בפן המקצועי, שינוי מוצלח, דורש תקשורת דו-כיוונית, תכנון יסודי, הגדרת מטרות ברורות וברות השגה. צריך לזהות האתגרים וההזדמנויות, ויש לא מעט כאלה שבשינוי, ולעודד את הצוות, לקחת סיכונים, לצמוח ולהתפתח. בסוף סיכון זה הדרך של העובד גם לגלות את גבולות הגזרה של עצמו, וגם בעצם ללמוד ולהתפתח, זה חשוב. לא לפחד משינוי, אסור לפחד משינויים. שינויים זה דבר טוב. יש שינויים שיצריכו הכשרות נוספות, כלים נוספים, חייבים להיות חלק מהתכנון וההבנה של גודל השינוי ומשמעותו. לגמרי, אני ממש מסכימה איתך, וזה מאוד מתחבר לאיזשהו מודל של שאול פוקס, פרופסור לפסיכולוגיה שחקר התמודדות עם שינוי. המודל בעצם נקרא מטריצת השינוי. תדמיין משולש עם 3 קודקודים. האחד רגש, השני מחשבה, והשלישי התנהגות. 3 הגורמים האלה יוצרים את החוויה שלנו, והמטרה שלנו לאזן ביניהם, כדי לייצר חוויה חיובית. אז כמו ששיתפת בהתחלה, כשעברת מהמוקד למטה, הרגשת חשש מיציאה מאזור הנוחות, ואז ניסית לאזן את הרגש השלילי הזה עם מחשבה חיובית, שזאת ההזדמנות שתמונה בשינוי, וזה מה שהוביל אותך בעצם להתנהגות חיובית, ולפעילות שהיא יותר מסתגלת, כמו מעגל ריפוי. בהמשך גם נוצרו לך רגשות חיוביים. נכון. אפרופו דלת פתוחה, צחקנו, ועכשיו ברצינות, כמנהל, כשמתקבלת החלטה על שינוי, אנחנו יודעים שאין קונצנזוס בקרב כלל העובדים, וזה מצריך מאיתנו חשיבה מורכבת יותר על האנשים. אז איך נכון לעשות את זה? קודם כל, כמו שאמרת, צריך להשקיע המון מחשבה. צריך לפעול ברגישות מקסימלית, עם גמישות ניהולית מלאה, גמישות מחשבתית. תופרים חליפה אישית מותאמת לכל עובד ועובדת בצוות, כזאת שתוכל מצד אחד להביא את היכולות שלהם לידי ביטוי בצורה אפקטיבית. תראי, בסוף חשוב שהשינוי וגם הפעילות ייצר עבורם תחושת הצלחה, משמעות, זה חייב לייצר עבורם ערך. ומצד שני, צריך להרכיב את הפאזל האנושי בצורה מדויקת, בהתאם ליכולות המקצועיות, עם ראייה קדימה ויכולת העובד להתפתח כדי לייצר ערך לארגון. בסוף אני רגע מצייר לי רודמפ, בסדר? זה ככה אני עובד. אז אני מבין שהרגע אנחנו חברה עסקית, ואנחנו צריכים רגע להבין בצורה מוחלטת מה השינוי. וכדי שבעצם נוכל להוציא את השינוי לפועל, צריך לנהל תקשורת אפקטיבית עם מעטפת אישית, שבעצם מייצרת ערך, שקיפות ואמון לעובדים שלנו. ואחרי שעשינו את כל הדבר הזה, צריך בעצם להבין מה החלק של כל עובד, מה התרומה הייחודית של כל עובד למהלך הזה. ברגע שהבנו את כל הדברים האלה, אפשר רגע לצאת לדרך, לבנות תוכנית, עבודה מסודרת, שכוללת מטרות, יעדים KPI, כמו שאנחנו עושים בשוטף. ותמיד להיות שם, גם להכשיר, גם לתמוך, גם ללוות, וכמו כל שינוי, כל תהליך, כל דבר חדש שרגע עולה לאוויר, צריך לבקר, לעקוב ולמדוד דופק. אנחנו בעצם טובים גם בלמדוד דופק, ועושים את זה מצוין בחטיבה. אז אני אתחבר למה שאמרת, למשהו ספציפי שאני מאוד מאוד מאמינה בו, שזה בעצם יצירת מעורבות של העובדים בתהליך השינוי. המעורבות שלהם מפחיתה את המתח וחוסר הוודאות, ונותנת להם מענה על הצורך להיות בשליטה ובביטחון. נכון. כלי אימוני מעולה לכך, זה החלפת תפקידים. העובד נכנס לנעליים של המנהל, ורואה את השינוי מזווית רחבה יותר. כלי שבעצם יכול לעזור לו להחזיר את מיקוד השליטה בחזרה אליו. וזה מפחיד בהחלט את המתח. אז אנחנו כבר לקראת סיום. באמת? מה, עבר כל כך מהר? ראית מה זה? אוקיי. ואם בשינויים עסקינן, אז גם השאלון המהיר שלנו עבר שינוי למשחק אסוציאציות. אני אומר מילה, ואתה תענה את הדבר הראשון שעולה לך בראש. אוקיי. מוכן לזה? רגע, אני אסדר את הראש שנייה, אני אנער אותו. כן, הפתענו. יאללה, צאי לדרך. אפייה. אהבה.
טירת הכרמל. בירת הצפון. חן דגני. פתקים. אני אסביר אחרי זה למי שלא מבין, אפשר לפנות אליי בפרטי. חדשנות. חדשנות, הייתי אומר, תפיסת השירות החדשה שלנו, 360 לשנת 2024, גם מגיבה, אבל בעיקר פרואקטיבית, מייצרת ערך ללקוח. ניהול. דוביד, בית ספר של החיים. אימון. כלי מצוין להתפתחות של העובד ולמינוף היכולות שלו. 2024. קודם כל, התחילה עם כדורים, אבל בסוף תהיה שנה טובה מקודמתה, שנה של עשייה, שתייצר ערך ללקוחות, ובעזרת השם נפרוץ גבולות לגמרי. אמן, אמן, אמן. אמן ואמן. טוב, לירון, אז באמת הזמן טס שנהנים, נכון. ואיזה כיף היה איתך. נכון. אז מה בעצם היה לנו בפרק? נתחיל שקודם כל זה היה מרגש, מצחיק וסוחף. רגע, שנייה, אבל ממי מקבלים פה את הצ'ק? רגע, אחר כך אנחנו טוב. נסגר את זה אוקיי. בסוף. אוקיי. דיברנו על התמודדות עם שינויים, כמה חשוב לייצר איזון במשולש של רגש, מחשבה ופעולה, אשר יחזירו את תחושת השליטה והביטחון שלנו, וכמנהלים לייצר מעורבות ושותפות של העובדים בתהליך השינוי. תודה ששיתפת מהניסיון שלך, למדנו באהבה, המון, באהבה. ולכם האזנה נעימה, וניפגש בפרק הבא. דבר איתי במעשים, נשים בצד מה שהיה. שינויים, שינויים, שינויים. אם לא שאלתי בעצמי, אז מי יגיד לי מי אני בכלל? מי אני, מי אני, מי